אופניים, יבואנית של אופני אלקטרה, חברה שמתמחה באופני נוחות, אופניים עם לייפסטייל, מעוצבים, יפהפיים, נוחים בצורה מטורפת. כל מי שמחפש לרכב ותמיד כאב לו הישיבה הזאת בגב, בצוואר, בישבן. אופניים הכי נוחים בעולם, מושבי לייקרה, אפשר לרכב 3-4 שעות, כמו המזרון הכי איכותי או הספה שלך בבית, זו הישיבה על האופניים. שב זקוף, תראה את הדרך, תהנה מהרכיבה ותביא את החברים שלך איתך. פשוט כיף. בחרתי להיות עצמאי לפני כ7.5 שנים, כשמצאתי את המוצר הנכון וראיתי שאין את זה בארץ. נישה שפתרה גם לי בגלל בעיות גב, כמו חצי מהאוכלוסייה, גב, צוואר. כל הרכיבות של כולם תמיד היו כואבות וכולי. מצאתי מוצר מדהים, התאהבתי. חיפשתי בכל העולם, אינטרנט, ובסוף דרך חברים וקשרים ואינטרנט. הגעתי למותג, ההתאהבות עד היום נמצאת. אני מת על המוצר, כשאני מדבר עם אנשים, ולא משנה אם זה צרכן סופי, בעלי חנויות. לא יכול לעזוב את המוצרים הנפלאים שאנחנו מביאים, הם כולם ייחודיים שכאלה. גם אם זה מוצרים משלימים לאופניים, תמיד הם יהיו מיוחדים ושונים ממה שיש בשוק. משתדלים מאוד להביא בשורה אחרת בתחום של האופניים. בתחום מתפתח, תחום כיפי. לקחתי צעד ענק, הייתי מנכ"ל בחברה של מוצרי צריכה. עסק גדול, מאות עובדים, לפני זה גם כן מנכלתי עסק עם 1,000 עובדים, ופתאום אין לך סוללה של מנהלים לתת להם פקודות, זה אתה, בהתחלה אתה המחסנאי והמזכירה והפקיד, הכל אתה לבד, ועם הזמן אתה מוסיף לך הוצאת עזרה וקונה קצת באוטסורסינג, אבל אתה לומד שאם אין אני לי, מי לי אין, אתה פשוט חייב לעשות את זה, וזה כיף, זה כיף גם לראות את העסק צומח ומתפתח בעשרות אחוזים בשנה, כשבעצם העונות הכלכליות הן לא כאלה. עסקים טובים בעולם מתפתחים ב-2-3% בשנה, אני מעדיף להצטנע ורק להגיד, אנחנו עושים את זה, אנחנו מדלים בהרבה יותר, ולא רק כי הענף מתפתח ככה, אלא כי זה כל הזמן לחשוב על הצעדים הבאים, 3-5 שנים קדימה, להביא דברים אחרים. המון תכנון, להתייעץ, לבחון את הענף, מי יהיו הלקוחות שלך לדבר איתם, לראות עם מי אתה יכול לשתף בסוד, וגם אם הוא אדם שאתה לא מכיר, ואילו, יש לי רעיון טוב, מה אתה אומר עליו? אולי תהיה הלקוח הפוטנציאלי שלי, למה כן, למה לא? לעשות תכנון שיווקי מצוין. שנתיים קדימה, לעשות תכנון כלכלי, למצוא בנק מממן, לראות מה המקורות שלך הפנימיים, איך תוכל לעבוד אם במקרה שנה ראשונה לא תראה הכנסות, ממה תחיה, הון חוזר בהתחלה, הכל מתוכנן מראש, דקה לפני שמתניעים, הכל מתוכנן, אם זה עוד לא מוכן, לא להתחיל. תכנון, תכנון וכל הזמן לתכנן, ועד היום אני ממשיך לתכנן, כל הזמן.